משה, פוחמן. אנחנו קצת לבד פה? אתה יודע, כל הקטע בקטע קישור. לא, צחי, לא זה שבקטע קישור. בכלל, בלהקה, לא שמת לב שאנחנו שני הבנים היחידים? פוחמן, זו בעיה רצינית. מה נעשה? אתה יודע מה? יש לי רעיון. תקשיבו, בחודש מאי יש אודישנים ללהקה, אוקיי? כל מי שרוצה לבוא, בנים, בנות, כל מי שחושב שיודע לשיר, לשחק, לרקוד, להגיע לאודישנים האלה. וגם רצוי בנים, כי הבנות פה קצת נכנסות בנו.